איתי אורי שביט, אהלן. אהלן. ברוכה הבאה לאולפן. מה, את הולכת להוכיח לי שגם אוכל טבעוני יכול להיות טעים, משובח ומצוין? ברור, מובן מאליו. אוכל טעים זה אוכל טעים. מה אנחנו הולכים לעשות? אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם סלט של שועית אזוקי. אני אראה לך את השועית הזאת, היא נהדרת. שועית אדמונית כזאת. קטנה בהרבה מהשועית האדומה המוכרת שאתה ודאי פגשת פה ושם. עוד סוג במשפחת השיעוריות נכון, שאני כל כך אוהב. נכון, יש לנו המון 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 קטניות, ובדרך כלל אתה יודע, קטניות מתקשרות לנו עם קדרות ומאכלי חורף כאלה כבדים. הפעם לא, אנחנו יכולים לאכול קטניות גם בקיץ, ואחר אנחנו נכין סלט קיצים צבעוני, שהוא ממש ממש כיפי, גם כארוחה בפני עצמה וגם כתוספת לארוחה. והוא אנחנו מורכב מהשועית הזוקי הזו? מהשועית, פירות, ירקות, המון נסבי טיבול, ופשוט זה יהיה נהדר. אתה יודע, לפעמים אומרים שאוכל טבעוני הוא אוכל אפור. ההפך הוא הנכון, כל הצמחים האלה הם כל כך צבעוניים, וזה מאוד מאוד יפה. אתה יודעת שזה באמת סוג של אתגר המפגש הזה שלנו, כי אני מאוד לא בעניין, אבל מאוד פתוח. נהדר, אז כל מה שצריך זה להיפתח בלי תום. אם זה יהיה טעים, אני אודה למצלמה בדמעות, זה היה טעים, באמת. בסדר גמור. אנחנו מתחילים עם השריה של השועית, רצוי למשך לילה. מכיוון שאנחנו לא נשען פה הלילה, אז יש לנו שועית שכבר הושרתה וגם בושלה. אגב, שועית אזוקי זה סופר פוד, נכון? שועית אזוקי היא אחת השועיות שנחשבות הכי הכי בריאות. היא פשוט מפוצצת בערכים תזונתיים, וזה מומלץ מאוד להוסיף אותה למגוון הקטניות שאנחנו משתמשים. חזקה. יש לנו כאן, כן, את השועית המבושלת, אחרי שעברה בישול והיא כבר רכה, ואתה יכול לטעום אותה כמו שהיא ככה. אני מת על הדברים האלה, באמת. אז נהדר. אז אתה, כבר יש לך פור להיכנס לטבעונות ככה בצורה טובה, כי קטניות זה נורא נורא חשוב. עכשיו אנחנו מגיעים למה אנחנו מוסיפים לשועית. ואני רוצה להוסיף לה פירות וירקות, אבל לא רק טריים, אלא גם מיובשים. אני לא יודעת אם אתה מכיר את העניין הזה של ייבוש מזון, זה דבר די מדהים. יש לנו מכשיר שמייבש לנו את הירקות והפירות, בעצם כמו תנור שיש לו טמפרטורה מאוד מאוד נמוכה, ושומר לי על כל הערכים התזונתיים. למשל, מה שאבותינו עשו בפריסה על הגג, נכון? נכון, בשמש. ואני אגב לא צריכה להוסיף סוכר, לא כלום, אני עושה את הכל באופן טבעי. ואני יכולה בקומה נפרדת להניח פלפלים צבעוניים, וכל הדבר הזה עובר פשוט כך למייבש המזון, אני מניחה אותו, ומכוונת פה גם את משך הייבוש ואת הטמפרטורה. כלומר, אם אנחנו מחזיקים בבית המכשיר הזה, בואו נעשה גם את האשראי מהלילה, גם את הייבוש מהלילה, ואנחנו מסודרים. אפשר, או להכין כמות גדולה מראש, כמו שאנחנו עשינו, ולשמור לך בבית פירות וירקות מיובשים, שאתה יכול תמיד להוסיף לכל מנה שאתה רוצה, גם בתור קישוט וגם בתור תוספת טעם. תראה איזה יופי, אתם יפים וצבעוניים. טבעי לחלוטין. ולמי שאין מכשיר ייבוש בבית, ויש מכשיר כמה כאלה? יש כמה כאלה שאין להם מכשיר ייבוש באורך פלא. נדיר, אבל יש. להם אני ממליצה פשוט לכוון את התנור לטמפרטורה הנמוכה ביותר שאפשרית, ולייבש בתנור בחום הנמוך ביותר שאפשר. נחזור לסלט שלנו. עכשיו, כמובן שהסלט הזה דורש גם תוספת ירוקה. יש לנו פה המון עשבי טיבול. תראי, נכון, יפה. אתה מאלה שמבדילים בין כוסברה לפטרוזיליה. לגמרי, גם על פי הריח, גם על פי הטעם. אני רק רוצה לציין, ירקות ירוקים הם מושבות של מזיקים וחרקים. אצלנו בבית משתמשים בירוקים שהם יוצרים בטכנולוגיה של נקייה מחרקים, אבל גם אם לא, זכרו. הרי במילא אנחנו שוטפים אותם. עוד שטיפה חזקה עם סבון, ואתם מאורגנים לגמרי. זה גם לא טבעוני, אתה יודע. זה לא רק לא הלכתי, זה גם לא טבעוני. נכון, מבחינתי זה בא, איזה יופי, אנחנו יכולים לרוץ על זה קמפיין. תשמע, זה עובד ביחד. אני אוהב כוסברה, תשמעי, זה באמת לא יאמן. שכוסברה זה טעם החיים. אוקיי, אנחנו רוצים גם בצל ירוק, ואנחנו רוצים גם צ'ילי, נכון? להביא קצת אקצוץ לתוך הסלט הזה, שיהיה בו גם מתוק, גם מלוח. אורי, כמה זמן את טבעונית? אני טבעונית כבר כמעט 5 שנים. איך זה בא יום אחד, אגב? זה בא, תשמע, כמו בכל סיפור יפה, זה בא בזכות בחור. שהיה טבעוני, ואני ככה חקרתי אותו, כי זה היה בעיניי הדבר התמוה ביותר עלי אדמות להיות טבעוני. אני הייתי מאוד לא טבעונית. בתקופה ההיא פשוט אתה לא מבין מה עשיתי, אילו פשעים חוללתי. ואיך את מחפרת על זה? את הולכת הנה, בזכות זה שאני פותחת מסעדה טבעונית, ואני מקדמת הטבעונות ומלמדת אנשים בישול טבעוני. חתיכת סיפור, היא מסעדה שנפתחה כפופ-אפ. נכון. איזו הבלחה לתקופה קצרה, והפכה להיות מוסד קבוע. הפכה להיות מוסד קבוע, כן. וואו, באמת מעניין. אוקיי, מה חסר לנו עוד פה? אנחנו נוסיף את הפירות המיובשים שלנו, נכון? יש לנו את ה... נקצת אותם או נוסיף את הקומות שלהם? לא, נראה לי שזה נורא יפה ככה. ונוסיף גם פירות טריים. השידור.
המידוך הזה, הקטניות עם הירוקים, עם פירות, עם איזה ירק ורוטב שמאחד בין כולם, נשמע כאילו העולם נולד עם זה. אני מאוד עובדת לפי אינטואיציה, לפי תחושת בטן, והרבה פעמים גם לפי צבעים. משהו בחיבורים, גם בין הצבעים, בין הטעמים, זה כמו שאוכלים שוקולד עם צ'ילי. אז צריך לפתוח את הראש ולתת לזה הזדמנות, זה מאוד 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 מרענן וכיף. אני מוסיפה גם כמה עלים של בזיליקו. בגדול, המרכיבים שלנו מוכנים. עכשיו לרוטב. יאללה. חרדל, ומה יש לנו עוד ברוטב? יש לנו חומץ בין יין לבן, יש לנו רכז רימונים, יש לנו מלח ופלפל וקצת סוכר, ואת כל הדבר הזה אנחנו נערבב היטב ונוסיף לקערת הסלט. כן, מרקם אנחנו מקבלים, והוא יפה. כן, זה יוצר לנו פה קצת ככה אמולסיה, מין ויניגרט כזה. וואי, והריח שורף פה תשמעי, אורי, את וחברייך חוגגים ניצחון גדול לטעמי. אתה יודע מה חוגג ניצחון? העולם. כי המטרה שלנו היא בעצם להפוך את העולם למקום טוב יותר, לבעלי החיים, לבני האדם. זאת ההזדמנות לעשות איזשהו תיקון. אתה יודע, אתה בעד תיקון. כן, כן. אז תיקון עולם, מה שנקרא. כיף שאת מערבבת עם הידיים, פשוט אני מעריץ אותה. אין, ערבוב עם הידיים, זה הדבר האמיתי. אוקיי, אז הסלט שלנו למעשה מוכן ומזומן. ננגב ידיים ואנחנו נעבר אותו לקערה. מאוד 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 טעים. זהו, פשוט נסדר את זה יפה בצלחת, נצלחת את זה. נעשה מזה גבעונת יפה. אבל מה? זאת לא מנה עיקרית, זה סלט. נכון. אבל האמת שכשאתה טבעוני, בשלב הזה אתה לא יכול לחלום על הסטייק. אתה מבין שזה נגמר פחות או יותר בזה, ונהיה לך רע על הנשמה, אורי. מה אנחנו עושים? אנחנו מכינים עוד אוכל, קודם. זה פשוט מה שאנחנו עושים. תראה, זה יופי. זה יפה. גם המיובשים, גם הטריים. עזבי, ניצחתם מזמן. תראי איזה דבר, ציור, באמת. אני הולך לארח את דפני ליף, המרתקת, ואחרי השיחה שלנו נחזור איתה לפה ונבשל. איזה כיף.